אני הולך להראות התקפה שהיא יחסית פשוטה, איך אני משתלט לך על הטלפון. משתלט לי על הטלפון? משתלט באופן מלא על הטלפון. אתה מוכן לראות? כן, נראה. בעצם מה שאנחנו עכשיו אומרים למחשב, לשים לב, בקרוב הולך להתחבר אליך טלפון שאנחנו השתלטנו עליו. המחשב עכשיו נכנס למצב המתנה, והוא מחכה שהטלפון הנתקף יתחבר אליו. המחשב מודיע לי שהוא יתחבר לטלפון שלך. בואו נפעיל את המצלמה. Webcam, נעשה את זה, אנחנו נראה משהו נורא מעניין קורה. הופ, תראה את מי אנחנו רואים על המסך. שם נשמע. למעשה אני השתלטתי לך כרגע בטלפון, הפעלתי את המצלמה, צילמתי אותך, ולא ראית שום אינדיקציה בטלפון שהדבר הזה קרה. עכשיו אתה יכול לראות כל דבר שהמצלמה שלי רואה, מבלי שלי יש בכלל מושג שהיא עובדת. אנחנו יכולים גם לראות איפה אתה נמצא בעולם. הנה, הוא נותן לי את הקואורדינטות שלך, המדויקות. אם אנחנו ניקח אותם, ונכניס את הקואורדינטות האלה שקיבלנו, אנחנו נראה שאתה נמצא בדיוק פה. אני יכול לדעת איפה אתה ישן, אז איפה אתה גר, אם אתה הולך למקום העבודה, אם אתה מבלה עם המשפחה, אם אתה בחופשה ואני רוצה לשדוד לך את הבית, עכשיו אתה נמצא בחול, אני יכול לעשות את כל הדברים האלה באמצעות השתלטות בטלפון. כמובן עוד יכולת שיש לנו זה להקליט את המיקרופון ולשמוע כל מה שאתה אומר בכל פגישה. בוא ניקח למשל דגימה מהמיקרופון. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו כל כך מהר. בוא נראה. נוצר לנו פה קובץ, בוא ניקח אותו. אין שום סיכוי בעולם שאתה מצליח להקליט את הדבר הזה עכשיו. אני לא יכול לדעת בשום צורה שאתה עכשיו מצלם אותי, מקליט אותי, יודע איפה אני נמצא. הסיכוי שתעלה על דבר הזה הוא מאוד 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 נמוך. למעשה יש לי שליטה מלאה על הטלפון שלך. ההתקפה שעשיתי לך היא התקפה יחסית בסיסית. היא דורשת ממך לעשות משהו. אני צריך להתל בך שתתקין את התוכנה או גישה לטלפון שלך.